ببرسكن برخوت ده في الحيط كتب شما شامتين هم بالعنينين ما تصفش العلام لو كبرشة نحو شكتون كبار إذا يشتعلين كشر متميد عم بعي علام إذاعت منع سأتهم الطوب راع هم متعنينين بالدبر لقمنا مسافرت مع سبع حسين حاد بعرض الشنة اتشنت بالتورد هو راخ إذا بكون نشوف نهدي مش مترخين بشي لهم طوب بالنيل رأيته رأي عني مرود شو داي لكلوم رأيه لا يخل وسي كل كيف شيء في سورة في سورة دنا ذهب هي له بكسور هذا نوته هذا البيت ركام كيف هو دنا ذهب رأيت يعني أحد مسكين يا ولد بموت رحمت على أبي ترى دنا ذهب ترى دنا ذهب كتتاتو أترى كتتا هذا شكشة ما سا براح ما بيت ما ما شيء كتير على كتير أشياء بلا كتوت ما يسمى زه عزفوا تا بيرخ رخ هيا بيتو سموخ لبيت الكبارات رخ شخبة شاب عارض إيش هالشمة دير السنة وحليم بيرويش شمدبرين بينهم روحات بسفرات أحد أمرت الشنيا حبرتي بوين علينا معنا بنرأي بقوز فيهم جزيرات على بني آدم الشنة الزوت ما تيجي الشنة الزوت شنة طوبة شنة رعاة بوين رأي مثل حبرتي أنا دي أخرى له في لو لو كبروا تاع متخلخين كما كل المأمتين كبروا تاع بتاخر محصيلت أيو عنيين أكردين شلا لو أخرس في كلاسة متخلخين كرخوه تبع حصيرة مسكينة بكبروا تاكخة بس يعني لو يخلى أني لتيت كموخ كموخ أعطيش لك حروت تخلخين تخلى أخرى تويت مش شمعيت تصفي لي هرخا أحرش كل شمع حسيد أحرش حضرة زوت ركين شمعتي الشناء الزوت كل شيء قديمه على أساس لزروعة الفواش الأيام يبوه براد ويركبه تو ويأكل لك ريبود مش يكريم له زريعة زروعة بربيع عشر الرشونة ربيع الرشونة زي يزاين بحشفان طف أنا يدعو زي شماعة حسين زي هو شماعة غيره كم كسده زي خزروعته לא זרע אותה בזרעת השונה. הוא שמע שבזרעת השונה זה סכנה. יבוא וברד ילקה אותו. הוא הלך וזרע זרעה אחרת. באו גשמים, הוא לא זרע. יושב בבית שלו. קרא, ישב למד תהילים, למד משהו. גמר, הגיע רבעה של שנייה, זה ראש חודש כסלו, הלך וזרע. זרע היה עדיין רך. בא ברד, לא נגע בו. כמו שכתוב, וחתה והכוסבת לא נקו, כי אפילות המה. היה רכים, עליה סביב רכים, עוד לא שמח. אז כולם, כל העולם כולו, הזרעה שלהם נקטה בברד. אצלו לא פה, לא נקה. טוב, הוא הלך, מכר את התבואה שלו במחיר טוב, למה אין? לא נשאר כל כך הרבה. והלך, אז מכר אותה והצליח. שנה הבאה, לא זכותי לך בשדו, לא היה קטטה. אבל אמרתי, טוב, פה מגילים שדות. אני יודע מה שיש למעלה בשמיים. הלך לשכום בתוך מבית הקברות. והוא שומע, שוב, חברתי, תבואי, נשמע מה נגזר על העולם אחרי הפרגוד. אמרת לה, אמרתי לך שנה שעברה, אני לא יכולה לקבוע, תלכי, תצפי לי, תחזרי, תצפי לי. והוא שחקה. והנה שומע שעזרה, מספרת לה. השנה בדיוק להפך. מי שיזרע ברביעה השנייה, יבוא שדפון וישרף את כל הטבעה שלו. מי שיקדים ויזרע ברביעה, השדפון לא יכול לשלוט בו. יהיה טובה טובה. הוא הלך ככה עשה. הוא הלך, תכף הגיע יוזיין חשבן, הלך ורע. אנשים, לא משנה שהעבודה לא היה טוב,
אז חכו את הזרעה שלהם, עשו את זה בחודש כסלו. זה רביעה שנייה. בא שדפון, חום כבד, חמסי כזה, צרף להם את התבואה. את התבואה שלו הייתה הוקדים, אז כבר קטע בשאלה, לא גאה בשדפון. הלך בזה, וקצר את התבואה, הוא מכר אותה מחיר טוב. אמרו לו, אשתו, מה נשתנה? שנה שעברה אתה דבדך הצלחת. שנה הזו אתה דבדך הצלחת. מה אתה עושה כסמים? איפה אתה יודע את הדברים האלה? אבל רוצה להתחמק ממנה, אבל היא הייתה אישה קשה, אמרתי לכם. אישה קשה, ואפצירה, אפצירה, בוא, אפצירה, בוא. עד שלא הייתה דובר, לא אספר לה, כך וכך מה עשה. שמעתי זה, ואת הכברות, ואחרות מספרות. וכך וכך היה מה עשה. לימים פרצה מריבה בין אמא של אותה הבחורה, שאתה שקרחו אותה במחצלת, אמא שלה, בין אשתו שהרב, אשתו של החסיד. התקוטטו. בתוך הקטטות, כמה זאת אשתו של החסיד, בואי יראה לך את מתך, תבלית, אפילו תכרחי לקוראים את מתך, איזה קמצנים אתם, איזה עצרי עין, קרחת אותה במחצלת וקרחת אותה. טוב. קטטות. בראש שנה הבאה, פעם שלישית, הלך שכב, לשמוע, מה עמוד, מה עכשיו יגידו? כמה, חברתי, בואי נלך, נשמע מה יש אחרי הפגוד. אמר לה, חברתי, תשתקי, יש פה אוזניים לכותל, יש מישהו מקשיב לנו, והוא הולך מספר מה שאנחנו דברנו. אני אמרתי לך שהיא כרוכה במחצלת, לא מתחלכין, הוא הלך וספר את זה, והתקוטטו, כשהתקוטטו, בזו את האמא שלי, שהיא לא נוסעה לתחלכין. לכן, עדבי אותי, לא רוצה לדבר כלום, בטוב ועד רע. אז חזר לביתו, אני לא אספר לו. כן. מכאן שהמתים מתעניינים מה שבתוך היישוב, מה אומרים, מה לא אומרים. גם כשיש מריבה שאמרו שבוא יהיה לך את פתח כולך מחצלת, גם זה גם כן. אם שהיא שמעה את זה, כאילו היא ידעה, כאילו את השמה ושמעה את זה. מכאן שהמתים יודעים. הרבה דברים יש נפלאות ותמים דעים. אנחנו לא יודעים, לא מרגישים את זה. אבל זה ידוע. שגם אם יש שמחה, הנשמות של המתים משתתפים באותה שמחה. יש עד עכשיו אצל האשכנזים מנהג, כשיש למשל חתונה של איזה נכד, והיא סבתא נפטרה, הולכים על יד הקבר שלה, ואומרים לה, סבתא, הנכד שלנו מתחתן ביום פלוני. ככה אנחנו מזמינים אותך לחתונה. ככה, יש מנהג אצל האשכנזים, אנחנו לא נהגנו ככה. אין עושים דברים כאלה. אצל אשכנזים כך נוהגים. למה? אומרים שהנשמות משתתפים בכל השמחות. ואם חס ושלום יצער, יש אבל במשפחה, הנשמות של המתים מצטערים יחד איתם, וכואב להם הדבר הזה. אפילו שהוא מת, נמצא בעולם העליון. אפילו אחרי נשאר, טבורו קשור עם הבריות. עוד, לא עזבו אותם לגמרי. עוד מקשיב, אם יש גזרה חס ושלום, אם יש טוב, אם לא טוב, כל דבר יודעים מהמתים.